תראה, אתה בטח מכיר את זה. אתמול אני כזה מקבל הזמנה למסיבה? לא, אני לא מכיר. מה זאת אומרת לא מכיר? לא הזמינו אותך אף פעם למסיבה? לא, תראה, אני די בודד סך הכל. נו, מה אתה מדבר שטויות? אתה בכלל לא בודד. אוקיי, נמאס לי. למה אנחנו, הבודדים, צריכים להוכיח לאנשים שאנחנו בודדים? בעצם, למה לנו אין מאגר עצום של משפטים שאנחנו יכולים לומר כשמישהו שואל אותנו אם אנחנו באמת בודדים? כמו של המגניקולים האלו, יש להם את המשפטי פתיחה שלהם. לעתים יוטיובר צריך לבוא ולומר וואלה, אני אעשה עם זה משהו. לכן, בשביל לפתור את הבעיה, המצאתי את 7 משפטים שאפשר לומר כשמישהו אומר לך שאתה לא בודד ואתה רוצה להוכיח לו שאתה כן בודד. אני לא יודע למה אני מחכה, בואו נתחיל. אבל מוס, אני אומר לך, אתה לא בודד. אני לא בודד? נראה לך? אפילו כשמשחקים בפיפה בוחרים אותי אחרון. אז מה הבעיה? זה פשוט אומר שאתה כנראה לא טוב מספיק. אני משחק נגד המחשב. אתה יודע עד כמה אני בודד? אני מעלה סרטון, שם לו כותרת קליק בייט, לא תאמינו את מי תפסו עם מוסטשיו במיטה. תוכן הסרטון, אני מחבק כרית ובוכה. למה כל החיים שלי נראים ככה? אתה יודע עד כמה אני בודד? כשעשיתי מסיבת יום הולדת הגיעו רק 3 אנשים. טוב, 3 אנשים זה עדיין לא בו. אני עצמי ואנוכי. אתה לא מסוגל לתאר לעצמך עד כמה אני בודד. אתה יודע עד כמה אני בודד? אני כל כך בודד שכשבגן הגיע התור שלי להיות אבא שבת, אמא שבת הבריזה לי. אתה יודע עד כמה אני בודד? מכיר את התרגיל הזה? סמוך עליי שאתה נופל ומישהו שאתה סומך עליו שומר עליך מאחורה שאתה לא תיפול ותשבור את הראש? כן? תן לי רגע. אתה יודע עד כמה אני בודד כשאני סוף סוף מקבל הודעה בסנאפצ'אט, זה מסנאפצ'אטים. אתה יודע עד כמה אני בודד? נו, אוקיי, הבנתי. עד כמה אתה בודד? נו, מה הפעם? את האמת שהפעם אין לי כלום. יופי. יש לי משהו. אני כל כך בודד שגם את החבר שלי אני משחק. כאילו, אותך. אוקיי, ניצחת. ואנחנו נתראה כשיהיה לי רעיון לסרטון מטומטם אחר, אם זאת לא יותר מדי כדי שאני מסוגל לכתוב, לצלם ולערוך אותו. או כשאני אלמד דיקציה ואפסיק לעשות את כל התנועות המוזרות האלו שעשיתי במהלך הסרטון. כדאי שאני אפסיק עכשיו. ביי!